שלום לכולם, היום אני רוצה ללמד איך מוסיפים תמונות חינם לעמוד המכירה שלנו באי-ביי. אנחנו ניכנס לאתר שנקרא גלוב פוטו, האתר שמופיע לכם עכשיו על המסך. באתר הזה אנחנו נפתח שם משתמש, נקבל סיסמה, ולמעשה נוכל להתחיל לעבוד. בעמוד המכירה שלנו באי-ביי, אנחנו ניכנס ל-Describe the item you're selling, ושם ליד סטנדרט יש את לחצן ה-HTML, אנחנו ניכנס אליו, ובתור התחלה אנחנו נבחר למקם איפה אנחנו רוצים להציב את התמונות שלנו. אני אבחר להציב את התמונה שלי בסוף, אז אני ארד למטה, בסוף בסוף בסוף. אוקיי. אני חוזרת לאתר של גולו פוטו, הפעם עם שם משתמש וסיסמה. פה אני בוחרת קובץ, נלחץ על בחר קובץ. אוקיי. Okay. אני אבחר באופן אקראי להעלות תמונה של סופרמן. אבחר את התמונה, open. פה למטה אני יכולה לבחור באיזה גודל אני מעוניינת שהתמונה שלי תהיה. 100 על 100, 200 על 200, 300 על 300 או 400 על 400. מבחינה ויזואלית אני לא יכולה להגיד איך זה נראה, רק התמונה שאני אבחר אותה. אני כרגע רוצה לבחור את התמונה הגדולה ביותר. אבל uh, זה עניין של ניסוי וטעייה, תבדקו מה אתם אוהבים. איך זה נראה לכם הכי טוב לעין. Upload Photos. תוך כמה שניות uh, זה מעלה לי את התמונה, ויש לי פה כמה אופציות לבחור. Uh, כשאנחנו מסתכלים פחות או יותר על האחרון, על הנקודה הזו שזה full size, אני לא מעוניינת בפול סייז של התמונה, אני רוצה את ה-400 על 400 כמו שבחרתי קודם. אני עושה highlight text. עושה קונטרול C וניגשת לעמוד של eBay. פה למטה, איפה שבחרתי להציב את התמונה שלי, אני מורידה שורה, אני יורדת שורה, ועושה קונטרול V. אוקיי, עכשיו כשניגש אה, ללחצן הסטנדרט, נוכל לראות איך זה נראה. זה למעשה הגודל של תמונה 400 על 400. ועכשיו אני רוצה לראות למעשה איך זה מתבטא בעמוד המכירה. אני עושה קונטיניום, אחרי שמילאתי את כל הפרטים כמובן. וככה זה נראה בעמוד המכירה שלי. שימו לב, זה גודל של תמונה 400 על 400. אז שיהיה המון בהצלחה, ואני מאוד מקווה שעזרתי לכם להתראות בסרטונים הבאים. ביי ביי.